אחרי חיפושים ואחרי לא מעט תחקירים, הגעתי לעמית, שהוא בן אדם באמת יוצא דופן. שום דבר לא משתווה לידע ולצורת העבודה ולתהליכים המדהימים שמשנים דפוסים ברגע, כמו של מינוף עסקי ברשותו של עמית אופיר. הוא יודע לנתח את העסק, יש לו צוותים מקצועיים רבים. נותן לנו הכוונה טובה, ייעוץ טוב. מאוד מאוד עזר לי לגבש דברים בפן העסקי, וכמובן להגדיל את ההכנסות. הכפלתי את ההכנסות של העסק ברמה השנתית. תוך חודש, תוך 30 יום, סגרנו פרויקט של 30,000 שקל עם לקוח. גולת הכותרת מבחינתי בעבודה שלנו זה שהצלחתי לייצר שני מוצרי פרימיום, ואפילו סגרתי עסקה עם אחד מהם בשווי של 5 ספרות, וזה וואו. לכיף באמת לדעת שאתה יכול גם לפרוס את חיר הזכוכית, וגם ליהנות ולא לעבוד כל היום כמו מהבוקר עד הערב. כל מי שרוצה ומעוניין להטיס את העסק שלו קדימה, יותר מצריך להגיע לפחות לפגישה אחת במינוף עסקי אצל עמית אופיר. הוא יקבל ערך אדיר, הוא יקבל רעיונות מטורפים, והעסק שלו יהיה פשוט במקום אחר אחרי כמה חודשים.